הוא נולד במרסי שבצרפת, בגיל 8.5 הוא עלה עם משפחתו לישראל והתחנך בבית דתי ביישוב תל ציון. לאחר מכן הוא התגייס לצבא ושם גילה אותו החזן הראשי של צה"ל שנולד בירושלים. מאז השניים האלה התחברו והיום הם כאן, יחד איתנו על הבמה. קבלו את ישי ריבו, סגן אלוף שי אברמסון, בבקשה. צעצועים אלפיים ויונה צחה ושירת לב שמיים וילדה ברוכה אם אתם בעל חיים על מפתן יומך בחצי היום מדעי הקרב עליך בשערך מקום לאלף נשותיך ובנחלה תינוק גדול אשר אל העולם הזה שלך לך קורא ובשמך מבט שותק לערב נוכח מלכתך ועל לבך אחרת זוהי שעתך ברכות קבל מקרב לאלוהיך ואלו הם ימיי ואלו הם ימיך אלה תפילותיי ואלה תפילותיך כאן ושתי עיניי עוברים חייך וחיי אשר אחי שלי יקד אשר אשר אל העולם הזה שלך לך קורא ובשמך תודה רבה, חג שמח.